כבוד מעלת הרבנים, קהל קדוש ונכבד, כתוב אחרי שישראל יוצאים ממצרים יוצאים ביד רמה, ומיד אחרי זה כתוב ופרעה הקריב וישאו בני ישראל את עיניהם ומצרים נוסע אחריהם ויראו מאוד, כבר הם פוחדים מפרעו. אז ויאמרו למשה רבנו, עמי בלי אין קברים במצרים, לקטענו מול במדבר, אז טוב לנו לעבוד את מצרים. אחרי זה כתוב, אמר להם משה אל תיראו, ואומר תרגום אותה בן עוזאל, שהתחלקו עם ישראל אז לארבע חלקים. חלק אמרו, נחזור למצרים, טוב לנו לעבוד את מצרים. חלק אמרו נלחם עם מצרים, חלק אמרו נכנע למצרים, חלק אמרו נעשה איתם, נתערב איתם. ועל זה אמר להם משה רבנו, מה ישראל פחדו? מה ראיתם ניסים ונפלאות במצרים? ראיתם תשועת השם? ראיתם השם יפלא כל בכור בין זה לזה? ראיתם במכת ערוב, איך שהערוב יפריד בין הגויים לבין עם ישראל? ראיתם במכת ברד כל הניסים ונפלאות? מה אתם פוחדים מפרעה? הרי מה לכם, משה רבנו, אתם הולכים, יוצאים, מה אתם חוששים? אומר רש"י, ופרעה הקריב, והנה מצרים נוסע אחריהם. היה צריך לומר, והנה מצרים נוסעים אחריהם. מה זה נוסע אחריהם? אומר רש"י, נוסע אחריהם בלב אחד כאיש אחד. אמרו עם ישראל, אנחנו מפורדים, מפוצלים, מחלוקות, עם מפלגות, ומצרים נוסע בלב אחד כאיש אחד, זה מסוכן, זה פחד. אם המצרים היו מפולגים, מפורדים הם ביניהם, בסדר, אבל אנחנו לא בסדר, והם כאיש אחד בלב אחד, זה כבר היה חמור מאוד, ועל זה פחדו, זה היה פחד שלהם. על זה אמר משה בנו, מה שכן לפחות? פחדו, תאחדו, שברוך הוא יעזור לכם ויסייע לכם. אחרי זה כתוב שמשה רבנו עומד ומתפלל, ויאמר השם אל משה, מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. מה תצעק אליי? הלא כתוב בה, מן המצר קראתייה. מה תצעק אליי? לא יתפלל משה רבנו? מה אתה צועק? מה אתה מתפלל? הרי המצווה לאדם בעצרה לצום להתפלל לפני בורי עולם. מה אתה צועק אליי? מה אתה מתפלל? אומר רש"י, אל תרבה בתפילה. כשאמר רש"י, מה תצעק אליי? עומד ומתפלל, אמר לו השם, לא עת להאריך בתפילה. תאריך בתפילה, מה קרה? אסור להאריך בתפילה? להאריך בתפילה לפני בורא עולם שיציל את עם ישראל. אז אומר לו השם, לא צריך. הפשט הוא, עכשיו לא הזמן לתפילה, אלא ויסעו, תתקדם הלאה. רש"י אומר עוד פירוש. אמר לו הקדוש ברוך הוא, עכשיו ישראל נתונים בצרה. מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ויסעו. על בניי ועל פועל ידיי תצווני? אתה מתפלל שאני אעזור לבנים שלי? אתה מתפלל שאני אציל את פועל ידיי? אתה רוצה לעמוד בתפילה שאני אעזור להם? הרי ודאי שאני אעזור להם, ודאי שאני אעשה עליהם. אז תאמר להם ויסעו. אחרי זה כתוב בראשי, ויסעו, כדאי להם זכות אבותם והם והאמונה שהאמינו בי ויצאו לקרוע להם את הים. אז בזכות אבותם ובזכותם ראוי להם לקרע להם הים. אומר הרוחיים הקדוש, כשעם ישראל התחילו להתפלג לחזור למצרים, טוב לנו עבוד את מצרים, את האלוה של מצרים, את העוזרה של מצרים,
הרי ראיתם את הנסים ונפלאות שכל אלוהים עשה שפטים, שכל האלוהים שלהם הלכו, והברזל נמס, והעץ הרכיב, והחרס נשבר, בכל אלוהי מצרים יעשה שפטים. מה אתם תחזו את עבדות מצרים? ועוד נראה בפרשה, בשבטנו עציר הבשר, בכלו לחם לסובע, המצרים יתנו להם בשר, המצרים יתנו להם לחם לסובע, או רוצים לקנע עבדים, או לברוח. אז כשרואים אותה במצב כזה, התחילו בשמיים הקטרוגים. הקטרוג התחיל בשמיים, בא שר של מצרים ואמר, ריבונו של עולם, למה אתה עושה ניסים ולפלאות לעם ישראל? אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה. למה ישראל עובדים עבודה זרה? הרי הם שחטו את הקורבן פסח, שחטו את האלוה של מצרים. אומר, בינתיים עובדי עבודה זרה, צריכים לחזור למצרים. אז אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתם דנים שוגג כמזיד, אונס כרצון, מה אתם משווים אלה לאלה? אז היה קטרוג. כשיש קטרוג על עם ישראל, כשיש מידת הדין על עם ישראל, אז עם ישראל צריך לעשות דבר יוצא מן הכלל, להתעבטה דלתתה. יש קטרוג. אלה עובדי עבודה זרה, אלה עובדי עבודה זרה. יותר מזה. וימרו על ים בים סוף, כנסו לים. אז אומר להם משה רבנו, דעו לכם, אתם נכנסים מהים, הים יקרע לכם, וישאר הים פתוח, שיכנסו המצרים, אל תפחדו מהם, שיכנסו. עד שכולם יכנסו, הם יתבעו. הם אומרים, לא, אולי המצרים יתלו מצד שני. וימרו על ים בים סוף, כנסו, מצרים מאוחדים, אתם תהיו מאוחדים. לא, לגוזר ים סוף לגזרים, אנחנו רוצים כל שבט לבד. למה? יחד. יחד פרעו הקריב בני מצרים עדיו אחריהם. לא, רוצים לבד. טוב, קוראים להם את הים לבד. 10 ניסים יעשו לאבותינו במצרים, בקריעת ים סוף, במצרים ו10 על הים, ורמב"ם וראשי, כל אחד מביא את ה... את המים 10 ואת הגוזר השיר וגזרים כולם מביאו. פתאום רוצים חלב, רוצים דבש, אז מהחומה של הים בא להם דבש, בא להם חלב, דבש וחלב תחת שונך, בוט להם, נפח להם כפו תאומות בלב ים. באמצע אומרים, אנחנו הולכים כל שבט לבד, אולי השבט השני טבע בים, אולי מתו. אתם רציתם לכל אחד לבד? מה עשה? הוא עשה את החומה של הים כמו זכוכית, וראו אחד את השני. ויש מי שאומר, דרך בדיחה עליהם. מה אכפת לכם? אתם רציתם כל אחד לבד? אלא אחרי שכל אחד הלך לבד, ופתאום ראו שיורד להם דבש וחלב, אמרו, אולי להם יצא להם דברים יותר טעימים. יותר טובים, אז אנחנו לא יכולים לסבול, אז טוב, תראו שגם להם כמותכם, אל תדאגו, אתם כולכם ביחד. אז 10 ניסים, ותחילו, בא בקטרג, לקטרג, ריבונו של העולם, לראויים לניסים, בים הם ממרים את השם. אמר הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, יש קטרוג, יש מידת הדין, אני צריך לעורר את מידת הרחמים, איך אני אעשה לכם רחמים? אומר רב חיים הקדוש, קדוש ברוך הוא רצה להביא את הכוח של הרחמים, אז אמר להם, אמר למשה, תן להם תשובה ניצחת, מה תצעק אליי? אין הדבר תלוי בידי ולא בידך, אלא בידם. מידת הדין מקטרגת, הביא מונעת, ואין כוח ביד מידת הרחמים להתנגד עם מידת הדין במצב של עם ישראל אז. תאמר להם שיתעצמו באמונה, יאמינו בהשם ויסעו לתוך הים קודם שהים יחלק, ובאמצעות זאת תתקבל מידת הרחמים, והרי מתמתך באמצעות זאת
המעשה הזה, מעשה הטוב הזה, היה מבקע להם. בזכות גודל הביטחון, בזכות גודל האמונה. וצדיק אחד היה, ונחשו בין עמינדב, ונכנס לים עד גרונו, ולא נבקע הים. במיוחד השם עשה שלא יבקע הים עד שיכנס נחשון. וכתוב, שרי זבולון, שרי נפתלי, שרי יהודה רגמתם, בני בנימין גם כן קפצו, מצד אחר. אומר להם, נחשון בן עמינדב, מה אתם קופצים? לי מגיע לכבוד, לא אתם. אני יהודה, אני מלך. אז קופץ נחשון בן עמינדב, והמים עד צווארו. אז אמר לקדוש ברוך הוא, יש לנו כל כך אמונה, ביטחון, מה אתם קטרגים על עם ישראל? הנה עכשיו כולם, יש אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, אז המים נבקעו המים. ועל זה אמר לו השם, מה תצעק אליי? עכשיו לא הזמן, יש כתלוג לעשות מעשים בכללות עם ישראל. ועל זה כתוב בזוהר הקדוש. והמים להם חומה ממינם ומשמאלם. אומר הגאון לוינה, פעמיים כתוב המים להם חומה. פעם כתוב עם וב, פעם כתוב בלי וב. פעם והמים להם חימה, המים התרכזו. אל אלה היהודים האלה אנחנו נקרא לגזרים? לא רוצים להיקרא. בא משה אמר להם, הנה הרולו של עושה, וראה את כל הניסים ולפלאות. אז, פעם השנייה והמים להם חומה, אומר בזור הקדוש, בזכות מים, בזכות תורה, שעתידים לקבל תורה עם ישראל, אז המים האלה עמדו להם חומה מימינם ומשמאלם. כתוב ב... בדעת זקנים בעלי הצפות, אותה שיטה, אותו כיוון, אבל קצת הוא אומר שהמים להם חומה, מכיוון שעמדו בים, והים היה לא רוצה להיקרע, אמרו למים תקרעו, תזהרו בעם ישראל שהם עתידים לקבל תורה, שנאמר מימינו אש דת למו. והמים להם חומה ממינם. בסדר, עד משמאל יבוא המים בחזרה. אמר להם השם למים שמשמאל, אל תלכו בחזרה, כי עתידים ישראל להניח תפילים ביד שמאל. אז יש כבר מים להם חומה ממינם ומשמאלם, אבל יבוא המים לפניהם ויבוא מאחריהם. אז כתוב, ואמר הקדוש ברוך הוא למים של אחריהם, היזהרו בישראל שעתידים להתעטף בציצית מאחוריהם. והמים שומעים דבריו ועומדים, חומה. ציצית מאחוריהם? ציצית האנושים, ארבע ציציות, ציצית ארבע כלפות. אז אומר, לא ידעתי, לפי המדרש נראה מה מתעטפים בציצית מאחוריהם, ולי נראה שהדה אמרנו במדרש עתידים מתעטף בציצית מאחוריהם, היינו בשעת עטיפה, כשאנחנו מתעטפים בטלית, הרי זורקים שניים אחורה, עוד פעם שניים אחורה, הנה בשעת עטיפה, זה לא קבלה, זה לדעת הכלים, לדעת הקבלה זה פשוט כך צריך להיות, אבל הנה כאן הוא אומר, בזכות זה, שישראל זורקים את הטיטיות אחוריהם, אז מלאך ועומדים ומימינם ומשמאלם, תפילין, תורה, ציציות, זה שמגן על עם ישראל. בהמשך הפרשה, אחרי קריעת ים סוף, כתוב שעם ישראל היו צמאים למים, והלכו שלושת ימים במדבר ולא מצאו מים, אומרים חז"ל, אין מים אלא תורה. היו צמאים מתורה, לא סתם לקטרג, תמיד לקטרג על עם ישראל, לא צריך, צריך גם ללמד עליהם סנגוריה. אומרים למשה, איפה תורה? יצאנו מהמדבר, יצאנו ממצרים, אנחנו שבעה ימים הסתובבנו במדבר, קריעת ים סוף, איפה תורה? עכשיו נזכרים בתורה, מה קרה לפני כן? כתוב שאדם שעני, עני הלב שלו שבור, קשה לו ללמוד תורה בשמחה. אדם צריך ללמוד תורה בשמחה. אדם עשיר, יש לו הרבה כסף, יש לו שמחה, אז יכול ללמוד תורה. הלכו בקריעת ים סוף, כל אחד לקח כמה חמורים של כסף וזהב,
ויסע משה את ישראל, אמר להם, מה, לקחו כסף, מספיק לכם, כסף, זוזו הצידה, קדימה. טוב, כסף יש להם, אמרו, מה שווה הכסף? כסף יש לנו. סמלות לקח להם ממצרים, קרעת גדולה בזדת הים יותר מבזדת מצרים. כל אחד לקח הרבה כסף. אין שמחה בלב. שמחה אמיתית תורה, וילכו שלושת ימים במדבר, ולא מוצאו מים, רוצים מים, אומרים לו, איפה תורה? מה שעכשיו רואים זה בכלום, חשבנו, נרוויח כסף, נשמח, איזה כסף זה? אתם רוצים תורה, אשריכם ואשריכם. אז אמר, יש שני סוגים בתורה, יש לומדים תורה, שוקדים בתורה, ויש שעוזרים ללמוד תורה. יש עץ חיים למחזקים בה, וטובכי המאושר, יש לומדים תורה. אדם שב לבית תורה מסכן, אין לו פרנסה, קשה לו, צמצום, מקבל כמה פרוטות, באים האנשים לעזור, אז הם ממתיקים לו את החיים. אומר השם, תיקח את העץ, עץ חיים למחזקים בה, ימתיקו את המים, אז אלה שלמדו תורה בשמחה, עם כסף, בשמחה, ויהיה טוב לשניהם, גם לעוזרים וגם למסייעים. בדרך כלל, הפרשה הזאת נקראת בחודש שבט, חודש של עצים, עץ חיים למחזקים בה, בחודש כאדם עץ השדה. בחודש שבט זה לא כל החכמה לאכול פירות, זה לא על זה. רב אחד קשה פעם קושה בשיר צריך עיון, הוא אומר בליל ט"ו בשבט מביאים פירות העץ וגם פירות האדמה. אומרת זה טעות להביא פירות האדמה. למה? מה זה ט"ו בשבט? זה ראש שנה לאילנות, על עורלה, על מעשר, השנה הראשונה, השנה השנייה. אם תביא את הירקות, פירות האדמה, זה הראש שנה שזה בראש השנה. חשוב אדם, יתעה. יאמר, זה ראש שנה גם לירקות, ויעשה מעשר, יעשה מעשר, יתעה. אומר, לא צריכים להביא את הירקות, רק אילנות. ואני תמיה שמביאים, לקחים גם כן פירות של האדמה, וצריך עיון. קשות יש לו עלינו, למה לוקחים פירות האדמה? אבל הוא לא יודע שראש השנה הזה של האילנות זה לא רק סתם ראש שנה, אלא זה צריכים בחודש זה ללמוד הלכות ברכות. אם יביאו רק פירות העץ, אדם לא ידע מה קודם או לפני, מה העץ. מביאים לו פירות שבעת מינים, מביאים לו פירות העץ, מביאים פירות האדמה, צריך לדעת מה זה קודם, העץ קודם, האדמה קודם, זה קודם, וכל מיני הדברים, מה קודם ומה אחר כך, ואז ללמד את ההלכות לברכות, לדעת את הדין לאשורו, את ההלכה לאשורה. הגמרא אומרת, אמר מור ברב אשה, היי דובשה דתמרה, מברכין אלווה שהכל נהיה בדברו. דבש תמרים, לא הרתיחו אותו, תמרים, ארץ זבת חלב ודבש. דבש תמרים, מברכים עליו שהכל נהיה בדברו. מה טעמה זעה בעלמהו? אומר רש"י, זעה בעלמהו ואינו פרי לברך עליו בורא פרי העץ. הוא פרי, אבל לא לעניין בורא פרי העץ, אלא לעניינים אחרים. אבל לעניין בורא פרי העץ, אתה לא יכול לקחת דבש לברך עליו ברוך אתה השם אלוקי מלך העולם בורא פרי העץ, כי זה לא עץ. אנחנו עוד נגיע עוד המשך בגמרא, עוד דברים הלאה. יש ברמב״ם, הוא כותב הרמב״ם כך, הקנים המתוקים, קוראים לזה קני סוף המתוקים, סוחטים אותם ומבשלים ממהם עד שיקפה ויהיה למלח. זאת אומרת, לקחים את הקנים, סועטים אותם, יוצא מהם מיץ מתוק,
ואחר כך מקפיאים אותם, מרתיחים אותם, עושים מהם מלח, כמו מלח, כמו סוכר, דומה למלח. כל הגאונים אומרים שמברכים עלה בורא פרי אדמה, ומקצתם אמרו בורא פרי העץ. אומר בעל הלכות גדולות, צריכים לברך על הסוכר בורא פרי העץ. ויש אומרים לא, תברך על האדמה, יש דרגה. בזמנו אדם לא היו עושים את הסוכר גם מהסלק. וכן אמרו, המוצא צקנים מברך עליו בורא פרי אדמה. ואני אומר, פעם, כמעט פעם יחידה שאומר הרמב"ם ואני אומר, אין זה ואני אומר, זה רק מלקט מה שכתוב בחז"ל, שאין זה פרי ואין מברכים עליו אלא שהכל, שלא יהיה דבש אלו הקנים על ידי האור גדול מדבש תמרים שלא נשתנה על ידי האור, ברכים עליו שהכל. הנה הרגע למדה בגמרא שאמר בור בר הראשי שברכים על דבש תמרים שהכל, והדבש תמרים זב לבד. וכאן לוקחים את הקנים האלה וסוחטים אותם ומבשלים אותם ומרתחים אותם עד שנעשה סוכר, אז אומר זה שהכל. טוב, את מחלוקת בין הגאונים ובין הרמב״ם, אם מברכים עץ, שימו לב, אם מברכים אדמה על סוכר או מברכים שהכל. כל אחד ואחד יודע על סוכר שהכל, מי לא יודע? אבל תדע לך מחלוקת, בהג אומר שהכל, עץ, אדמה, עץ אומר הרמב״ם שהכל. בא טור אומר אני לא מבין מה הרמב״ם משווה את הדבש של התמרים לקני סוכר. דבש תמרים, אדם זורע, נוטע עץ דקל, שלאכול את התמרים, לאכול תמרים. נשאל לו תמרים, או מקולקלים מהתמרים, או רוצה דבש, עושה דבש. אבל עיקר האנטיעם של תמר. ואילו קני סוכר, כשנוטעים אותם במצרים או בשאר מקומות, נוטעים אותם בשביל סוכר, לא בשביל דבר אחר. אז מכיוון שנוטעים אותם רק בשביל סוכר, אז בוודאי שצריכים לברך עליהם בורא פרי העץ, כי זה המים שלהם, זה הפרי שלהם. מה אומר הרמב״ם? ואין זה פרי, המים זה לא פרי שלהם, הרי זה פרי שלהם. אומר מרן בית יוסף בשולחן ערוך, בטור, צודק הטור, קושיה טובה מקשה. מקשה קושיה טובה. על הרמב״ם, אתה משווה דבש של תמרים לקני סוכר. אבל אני אומר, סוף סוף אתה לא רואה דבש ולא רואה מים בתוך הקנים האלה. אז תסחט ואז תוציא. איזה פרי אתה רואה פה? אז אומר המרן בית יוסף, בבית יוסף, שימו לב אני אומר, אז הוא אומר ש... מתוך הקושי אומר, אבל נראה לי, כבר שהרמב״ם אמר שהכל, אז ספק ברכות, נברך שהכל. נסמוך על הרמב״ם. מה נברך העץ? הרמב״ם נגד זה. האדמה? הרמב״ם נגד זה. אבל יש הכל על בדי כול עלמא. כך אומר מרן. כאן אצלנו, אומר הקסם משנה, טעם אחר. אומר ודאי זה פריים. ואני אומר אילו היו הקנים הללו נמצאים בארצות של הטור, הטור היה באירופה, יש שם אין קני סוכר, אם היה במצרים היה רואה שכמה אחדים באותו מקום קונים את הקנים האלה ומוצצים אותם לאלפים ולרבבות, כבר משתמשים בהם, מוצצים אותם. מה אתה אומר שזה לא פרי? לא נזרע רק בשביל הסוכר, נטלב שגם מציצה. אז מה, בשביל אלפים מרבבות שקונים, כמה אחדים היינו קונים בזמנו כשהם מביאים? אחד השנה, שניים לשנה, בסך הכל היה בעונה, ואחר כך לא היה. הכל היה הולך לסוכר. אז אומר הרב בעל כרם חמש, אין סתירה בדברי
מה שכתוב בשולחן ערוך, בית יוסף, מה שכתוב בטור, מה שכתוב ברמב״ם, התשובה היא פשוטה. הוא אומר לו, תראה, אתה לא מכיר מה שהולך שם. קונים, מוטצים. אבל הרוב, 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 עיקרו של הרוב הזה, הוא נעשה בשביל המים. מכיוון שנעשה בשביל המים שלו, שיש סוכר, לא רואים את הפרי. לכן הרמב״ם כתב, ואני אומר שאין זה פרי. מה זה אין זה פרי? זה פרי לא, מוטצים אותו, אבל לא רואים את הפרי. הווה אומר, שלמדנו עכשיו, דין מיוחד, מיד נראה, שעוד נחזור לרמב״ם אחר, באותו פרק. ואתם חושבים שבזה נפטרה בעיה? שוקולד. שוקולד. לפי הקושיה של הטור, בשמה זו רעים שוקולדות, בשמה זו רעים עץ קקאו. שוקולד. דבר אחד שוקולד, בורא פרי העץ. על קפה. בשמה זורעים קפה? בשביל שלקח את הקפה הזה ולקלוט אותו ולעשות ממנו, לשתות ממנו, תברך עליו, תקח כוס קפה, תברך עליו, ברוך אתה השם, בורא פרי עץ, ונעשה לך טבע טוב, תראה דרגה, תברך בורא פרי אדמה, כמו שאומר הרמב״ם מהגאונים. אנחנו מכירים עליו שהכל, לא מכירים עליו לא עץ ולא אדמה. תהי, זה דבר. עלי תה, ולך עליו שהכל, בורא פרי העץ, זה עץ. אז מביא, הדבר הזה מובא באחרונים, ובעיקר דיבר על זה פחד יצחק וברכי יוסף. הפרי חדש אומר, יכול להיות שעל השוקולד יברכו עליו בורא פרי העץ. זה עיקר הפרי, וזה עיקר הדבר, ולכן הם יכולים עליו בורא פרי העץ. אבל כאן הביא את המחלקות בדבר הזה, קווה ותה, יש אומרים, יברכים עליו בורא פרי העץ. מדינה, יש לברך עליו בורא פרי אדמה. נהגו לברך עליו שהכל, שימו לב. אחר כך כתוב, שבלקט כתב, שראו לברך עליו פרי, בורא פרי האדמה, ולמה? הלא פרי אילן הוא. אחר כך הביא, פחד יצחק הביא בערך שוקולטי, כלומר שוקולד, הביא שנהגו לברך עליו שהכל. אומר הרב חידה, משקה קפה, משקה תה ושוקולטי, חלקו הראשונים והאחרונים, פשט המנהג לברך עליו שהכל. אחר כך מעריך, אם אדם לוקח קפה כלוי, רוצה לאכול, מה יברך עליו? עץ, אדמה או שהכל? אבל אם זה עם מים, דבר אחר, אבל אם זה בשלמותו איכשהו ככה, תחון, מה יברך עליו? עץ או אדמה או שהכל? אז הוא אומר שמי שלוקח גם את השוקולד, את הגרעין של הקקאו, וקילף אותו, מה יברך עליו? המסקנה שלו עיין בבין איש חי, ובקפה ובקקאו, וזה, נהגנו לברך שהכל. תגידו, מה אכפת לנו? הסוף, שורה האחרונה שהכל גמרנו, די, מעריכים, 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 רמב״ם, גאונים, מה אכפת לנו כל כך הרבה עם כל זה? קודם כל, לא צריכים לומר ככה. תדעו כמה שיש מחלוקת, ואת יודעת איך שההלכה יוצאת, ואם אחד אומר, מה צריכים כל הפריפולים האלה, מספיק השורה האחרונה, אז יגידו לו, בשמה לך לאכול אוכל, תקח ויטמינים, קח כדור אחד וגמרנו, אכל, ללעות, לטעום, עדיין ידעת הלכות כולם, ככה יהנה מהם, ידעת את המקור של ההלכה. לכן כתוב שבליל פסח בא בן השעה אומר, מה עבודה לא לכם? בשמה לכם מזכור צעת מצרים? שמה לכם מצה? שמה לכם כל זה? תגידו, זה חצת מצרים, חזר חברותה, קחו דגל, תגידו, זה חצת מצרים. אומר, אף אתה תעקור לו את השיניים שלו. זאת אומרת, תוציא לך את השיניים. שבא לך אתה לאכול בשב, שבא לך אתה לאכול דברים טובים, קבל נפוז, זה וגמרנו, מה לך השיניים? אלא האכילה, הלעיסה, זה הטעם. גם פה התרחה של התורחים, ערב פסח, זה הטעם של המצות, זה מזכיר את העניין של פסח. אם כן, נחזור לעניין שלנו. אומר הרב בעל הבן איש חי,
יש נפקים מן הגדולה, אם נפסוק שצריכים לברך שהכל כמו הרמב״ם, או נפסוק כדעת הבית יוסף שאומר מעלוקת, זה אומר עד, זה אומר אדמה, זה אומר שהכל, נעקסה כמו הרמב״ם נברך שהכל. והנפקמינה היא כך, אם אתה אומר שאתה מסופק אם זה עץ או אדמה ולכן תברך שהכל, אז אם יהיה לפניך סוכריה, טופי, והיה לפניך תפוח עץ, והיה לפניך תפוח אדמה, ברכת על העץ, תפוח על העץ, בורא פרי העץ, על אדמה, בורא פרי אדמה. עכשיו על הסוכר אתה לא צריך לברך שום דבר. אם זה עץ, הנה העץ פתרת אותו, ואם האדמה פתרת אותו, אתה לא צריך לברך שום כלום. שוקולד, אותו דין. יש לו חעץ, חדמה, לא תברך על שוקולד. בכל אופן, מה נפקמינה? נפקמינה היא אדם ביום שבת. ביום שבת. ביום חול, נגיד, יש לו עץ ואדמה ושוקולד, או עץ ושוקולד מריר, או עץ ואדמה וסוכריות, יברך עץ ואדמה, אז פותרת שהכל. בשבת צריך להרבות בברכות. אז ייקח את הסוכר, יברך מתחלה עליו שהכל, אחר כך לברך על העץ ואדמה. אסור להרבות בברכות, בשבת מצווה להרבות בברכות, לא עושים ברכות. אבל אם תאמר אתה שזה הברכה שלו, הברכה שהכל, אתה ברך עליו בסוף, מה קרה? למה אתה ברך על הספקות? אתה ברך העץ וברך אדמה כמו הסדר, איך אתה ברך עליו את השהכל? אומר הרב, משנה ברורה, שבזמנו יש סלק, לא היה כנה, קנה סוכר, יש סלק, אומר זה ודאי לברך עליו בורא פרי אדמה, זה זרעו אותו רק בשביל זה, למה? בשלמה קנים, מתיצו קנים, אבל פה לא מתיצים קנה את הסלק, זה רק מיוחד הזה, לא טוב לאכילה, עושים אותו רק בשביל סוכר, אז צריך עליו אדמה, ולא נהגו שהכל כמו הרמב״ם, פה לא תגיד עליו זה לא פרי, רמב״ם אומר על קנים, לא פרי, זה פרי, מה זה לא פרי, זה כן פרי, אלא אומר, מה נעשה? נהגו שהכל שהכל. עכשיו תארו לכם אתם, אדם ילך לחנות, רוצה לקנות סוכר, ישאל אותו, תגיד לי, איפה יצרו את זה? מאיפה אני יודע? כתוב, אתה אמר, קריית גת, קיימני מביאים. אבל זה לא מייצרים את זה פה, מייצרים את זה בחוץ לארץ. אבל איך יצרו את זה? מקנה סוכר? מסלק? תגיד לו, המוכר בעל החנות, מה אכפת לך? אין סוכר לבן, תיקח ותשתוק. לא, אם זה סלק, אז אדמה. ואם זה מקנה סוכר, זה עץ, ואם זה ככה מחלוקות, תגיד לי, אז כאן המוחים איפה יודע את הדברים האלה? וטוב שהמוחים ידעו, יגיד לו, אתה יודע מה, בין סלק, בין מקנים, הברכה שלו שהכל יהיה בדברו, אין לך בעיות. בכל אופן, האחרונים הביאו באיזה, בזמנם, היו מלבנים את הסוכר, עם חלב של לבן. אז כתוב בפוסקים, איך עושים עם חלב, אדם לפעמים אוכל מאכל בשרי, ואחר כך תה עם סוכר, עם חלב, זה בטל, לא בטל, דנו בזה בריחות. אבל תחשבו טוב, זה היה בזמנם, היום יש כל מיני מכשירים כימיים שמלבינים, היום לוקחים שחור לבן, לבן שחור זה לא משנה, החומרים הופכים את הכל. אבל תגיד, מה אכפת לנו מזה? אבל היה לפני מספר שנים, לקחו מלפון כבוש, היה מיוצר באיזה מפעל, עם מכשירים מכשירים. והיה איזה חרב טוב, אני מתאים לזכיר אותו לטובה, הרב אביעד, היו קוראים לו הרב על הווספה. אז נסע בווספה שלו לבדוק, אמרו, מה אתה בודק? מלפונים, חומת, מה אתה בודק? אמר לא, אני צריך לבדוק מאלף עד תף, כל המוצרים. בדק, רואים מכניסים חלב. אמר, בשביל מה מכניסים חלב? בעד שהמלפון יהיה קשה. להעמיד אותו שיהיה קשה. והפך עולמות. אז תראו לכם, מי יעלה על דעתו הדבר הזה? מי יעלה על דעתו? או מביאים היום זיתים שחורים מחוץ לארץ. זיתים שחורים מחוץ לארץ זה על פי הרוב עם יין נסך.
למה לך לקנות מחוץ ארץ עם יין נצר? תקנה זיתים מהארץ, שפועלים יהודים יעבדו ויתעסקו ויהיה פרנסה ליהודים לאכול. מה תקנה את הדברים האלה מחוץ לארץ? עכשיו אותה גמרא ממשיכה הגמרא ואומרת עוד דין. הגמרא אומרת שאמר לה הוא מרבנן לרבה, תרימה מהו? שאל אותו, תרימה מהו? רבה היה עסוק בעניין אחר, תרימה מהו, מה רוצה? למה דעתי? אז בא רבינה, אמר לה, שומשומה כאמרת, תחינה אתה מדבר, על תחינה אתה רוצה, או דקורטומקה אמרת, או דפורטומקה אמרת, מה זה, מה אתה, איזה, מה אתה מדבר? בני בני, רבה התבונן, אמר לו, חשילתה ודאי כאמרת, ואתה הזכרת לי, אמר רב עשה, היי תמרה של תרומה, מותר לעשות מהם תרימה, ואסור לעשות מהם שחר. אמר לו, נזכרתי הלכה, אם כהן מקבל תמרים, מותר לו לעשות תרימה, צריך להגיד לך מה זה תרימה, אבל לעשות מהם שחר אסור. למה? אתה מקלקל את התמרים, אתה מפסיד אותה, אתה מרוויח שחר, זה תרומה, זה קודש. והלכתה, תמרה ועבדינו תרימה, מברכין עליי ובורא פרי העץ, מה טעמה במלטיו קיימה כדמי עיקרה. אומר רש"י, תרימה, מה זה הגדרה של תרימה? מה מברכים עליו? בשם תרימה, כל דבר הקטוש קצת ואינו מרוסק. לא בלינדר, לא בלינדר. אלא קטוש קצת, לא מרוסק. זאת אומרת, אם היה מרוסק, או קטוש קצת, לא קצת אלא הרבה, או במכשיר חשמני אתה ריסקת אותו, לדעת ראשי זה שהכל. בא הרמב״ם, אומר הרמב״ם, באותו פרק שקראנו לפני כמה דקות, תמרים, שימו לב, הרמב״ם דייקן, תמרים שמאחן ביד, והוציא גרעינים שלהם ועשה מהם עיסה, מברך עליהם תחילה בורא פרי העץ. וככה נפסקה הלכה בשולחן ערוך. הלכה נפסקה בשולחן ערוך, אותו לשון, שתמרים שלש אותם, כלומר ריסקו אותם, מאחן ביד, אותו לשון, עשה מהם עיסה, הוציא גרעיניהם, אפילו אחי, לא נשתת ברכתם, מברך עליה בורא פרי העץ, ובסוף ברכה מעין שלוש. יש תרומת הדשן, ויש רש"י שהזכרנו עכשיו. בבית יוסף, באחרונים, יש מחלוקת בפירוש דברי הרמב״ם. האם הרמב״ם כשאמר, תמרים שמאחן ביד, ועשה מהם עיסה, זה הכוונה שמאחן ביד מריח אותם ריסוק מוחלט, וכשרואים לא רואים שום תמר, שום עלי תמר, שום קטע של תמר, חתיכת תמר בפנים, או הרבה מתכוון, ריסק אותם ביד, אבל נשאר חתיכות תמרים נשאר, עשה מהם עיסה עם חתיכות תמרים. ונפקמינה מהדבר הזה, זה על פירה. הפרי הזה, אם אדם רוצה לאכול תפוח אדמה מרוסק, אז אם יש חתיכה לא מרוסקת, אז תברך על זה אדמה, תפתור את הכל. יש לך תמרים מרוסקים וחתיכה לא מרוסקת, תברך על התמר לא מרוסק העץ ותפתור את הכל. אבל אם זה מרוסק כולו, אז מה יסבור הרמב"ם? מסבור הרמב"ם יברך עליו העץ, או יברך עליו שהכל נהיה בדברו? ונפקא מינה כזאת, הרבה מרי אמר על סוכר שהם ברכים עליו שהכל נהיה בדברו, למה אתה לא רואה את הפרי פה? אבל אתה לא תאמר אותו דבר גם כן על תמר?
יכול להיות שלא. על תמר יאמר הרמב״ם, אני משווה את התמר לסוכר, גם תמר אם הרסקת אותו ריסוק מוחלט, אז בברכה בורא פרי העץ, כי זה תמר, אתה רואה את הפרי, הרסקת את הפרי. בסוכר, הפרי זה עץ. אתה לוקח את הפרי העד הזה ואתה מרסק אותו, לא יצא לך סוכר. אם אתה תשחד יצא לך סוכר, תרתיע יצא לך סוכר. אז מחלוקת בדעת הרמב״ם. הרמב״ם פסק את דעת ראשי, דעת תומת הדשן, ואחרונים כולם פסקו, בכדי לספק ברכות להקל, אז כתוב ש... כותב כאן העם, ועיין בבית הסב, ועיין בתורי זהב, ולכן לך תחילה, על כל דבר שהתרסק לגמרי, ואין צורת הפרי ניכרת בו, בין עץ או אדמה, אין לברך עליו אלא שהכל. ואמר עיין לכמה, אך אם אפשר להביא עם אותו המין שלא מרוסק, ולברך עליו לפתור את זה המין, הכי טוב, יוצא בזה ידי חובה. אז בתוך מחלוקת אנחנו מברכים על המרוסקים האלה, ברכת בורא, שהכל נהיה בדברו. אומר שולחן ערוך של רבנו זלמן, אומר בשנה ברורה, מה הדין פרי, לא תמר, לא תפוח עץ, תמר, אתה אוכל אותו ככה, אתה תפוח עץ, אתה אוכל אותו ככה. ריסקת, ריסקת. על זה הבאה הברכה, כן תברך, לא תברך, והלכה שמרחים שהכל. אבל אם אתה לוקח, אני אקח את הדוגמה אבוקדו, אבוקדו זה זרעו את העץ הזה, אבוקדו והפרי של אבוקדו נעזרע בשביל מה? שהפרי שלו יהיה רך ותקח אותו ותמרח אותו על הלחם, או תקח אותו ותרסק אותו ותשים את זה סלט, זה הרוב השימוש בזה. זאת אומרת, השימוש של הפרי הזה בשביל לרסק אותו. האם ריסקת את אבוקדו וברך עליו בורא פרי העץ או שהכל? אומר בשנה ברורה, תברך, אולי אמר על אבוקדו, אמר סוג אחר, תברך בורא פרי העץ, זה עיקר הפרי. אבל לפי מה שאומר, האחרונים אמרו שאתה לא רואה את הפרי בשלמותו, אתה מרסק אותו, לא אכפת לי אם זה נעשה בשביל הריסוק או לא נעשה בשביל הריסוק, על כן, הטוב ביותר, בשאר בפרי, אדם ייקח פרי, יברך אדמה שהכל ויוכל. אבל אבוקדו טוב לזכור שאם אדם אוכל, רוצה לאכול רק אבוקדו מרוסק עם הלחם, בטל בלחם. אם אוכל זה עם סלט, עם לחם, זה בטל. אם מדבר מרוסק ממש, שם עליו לימון, מלח, סוכר, מה ששם עליו לחבט לנו, ורוצה לאכול את זה לבד, אז יש מי שאומר האדמה, ויש מי שאומר שהכל. במקרה זה טוב לומר לאישה, אל תרסקי את זה יותר מדי, יש לי חתיכה אחת לא מרוסקת, זכר לחורבן. ואז אני אברך על זה בורא פרי העץ, ואני אפתור את זה, גם אני אצא מזה את החובה על בדי כולי עלמה. או, אקח חתיכה את האבוקדו, שלא ריסקו אותה, או אקח את הפועה עץ, אברך על הבורא פרי העץ, ואפתור את זה, בכדי שיצא מתוך כל הספקות כולם. נכון, שברכתי שהכל אני יוצא את החובה, זה נכון. אבל לכתחילה לא מברכים שהכל, שהכל מברכים כשאתה לא יודע את ההלכה, הנה מחלוקת הגאונים, הרמב״ם על הסוכר, אז מברכים שהכל. אבל אם אתה יודע את ההלכה, אז תנצל, תמצא את הדרך איך, מה לברך. היום מייצרים לנו כל מיני דברים, מסבכים אותנו. לפני שמייצרים את הדבר, תבואו לרבנים, תשאלו אותם, נחצים לייצר דבר כזה, מה נברכו על, מה לא יברכו על, הם יצרים, אגח הרבנים צריכים לשבור את הראש. היום מוכרים פרחיות של אורז, ויש עוד מוסיפים על זה סומסום בתוך זה, יש מוסיפים על זה תירס בתוך זה, וכתוב שמה, ואני אומר מה שהם כותבים, הם מתכוונים לשם שמיים, לא סתם כותבים, אורז חום, אורז מלא. ושמה הם כותבים את זה? הפשעת לבע של יקנו אנשים. אבל לא, הם רוצים לסבך אותנו בהלכה. רוצים לסבך אותנו. אדם לוקח אורז מלא עם קליפות שלו, מבשל אותו. אז יבוא לשאול הלכה, נגידו, אדוני, אתה נכנס למחלוקת גדולה. מחלוקת גדולה אם תאכל את האורז. יש מי שאומר, האורז הזה תברך עליו מזונות. ויש מי שאומר, תברך עליו האדמה, ויש מי שאומר, תברך עליו שהכל. ועוד, מי אמר זה אורז?
בא חידה אומר אנחנו יודעים מה זה אורז, בא גאון מבין אומר אני יודע מה זה אורז, כמו הרב חידה, זה בסדר, אז זה האורז, זה האורז, בסדר גמור, אבל הוא שלם. מה הבעיה? הבעיה היא כזאת, כתוב שאורז, כתוב בהלכה שמברכים עליו בתחילה מזונות ובסוף מברכים עליו נפשות, ואמרו דרך רמז אמן, אמן שתבות, אורז, מזונות נפשות, לא על המחיה, לא, בסדר. כתוב בשולחן ערוך, הכוסס אורז מברך עליו בורא פרי אדמה וחג הבורא נפשות. ואם בשלו הגהה עד שנתמעך, או שתחנו ועשה ממנו פת, מברך עליו ברכת בורא מנים מזונות וחרב נפשות רבות. הסוגריים האלה, עד שנתמעך, זה לא סתם הכניסו את זה. זה מחלוקת בין הראש לבין רבי יונה. אומר בית יוסף הביא את המחלוקות, משמע שגם הרמב״ם סובק דעת רבי יונה. לדעת הראש, אני מתחיל בו, אומר, אם אתה לוקח אורז ואתה מבשל אותו אחד אחד, לא דייסה, לא בצק, תברך עליו בורא פרי אדמה. אבל לקחת אורז ובישלת אותו כמו דייסה, אתה תברך עליו אתה ברכת בורא מני מזונות. אומר הרבי יונה, למה? למה? זה אורז, זה לא חיטה. אורז, אוכלים אותו אחד אחד, אוהבים אותו לאכול אותו אחד אחד, לא אוהבים לאכול אותו בצק. חיטה, לא אוכלים חיטה שלמה. תוכנים, אתה עושים מזה קמח. אבל אורז, אוכלים אורז. אז אומר רבי יונה, אם עשה אורז אחד אחד, ויצא לו מקולקל, ונהיה לו, ונתמעך, ולך עליו, גם כשהתמעך, ולך עליו מזונות, וגם כשהוא אחד אחד, ולך עליו ברכת מזונות. מדדת רבי יונה, וכך פוסק את השולחן ערוך, שאורז בין אחד אחד, בין נדבק, מברך עליו ברכת מני מזונות. לדעת הרמה, דעת הראש, לא. אם אתה אוכל אורז אצל הספרדים אחד אחד, תברך עליו בורא פרי אדמה. אם אתה אוכל אורז בצק, בצק, תברך עליו מזונות. בא אמרו אחרונים, אבל הגאון ו... ובנשחי אומר, כולנו נוהגים לברך על האורז מזונות, כן, הגאון פתר חלק ניכר מהאשכנזים שיכולו לאכול אורז רגיל, אבל אלה חולקים על הגאון, לא יאכלו אורז. יש מחלוקת בין החידה לבין מאמר מרדכי, אם אורז מבושל כמו שעושים אותו אחד אחד, הברכה שלו מזונות או אדמה. אומר הרב חידה, אני פלפלתי עם כל הרבנים, כולם אמרו ברכים על המזונות. אומר, חכמי אשכנז וחכמי ספרד. הוא סובב בכל העולם כולו. אומר הרב בורה הלכה, משנה ברורה, אומר, מה יעשה? ונראה לי שאפילו בשלמים צריכים לברך עליו ברכת מורה בני מזונות. ועכן נראה לי, דה מברך עליהם בורא מני מזונות לא הפסיד. ובפרט שבדיעבד, אם אדם מברך הכל מדי דזיין מזונות יצא ידי חובה. כלומר, המשנה ברורה ברורה לך פלפל בנושא הזה, הם לוקחים אורז שלם, מה יברכו עליו, אם זה מזונות או אדמה, ואמר, טוב, נוהגים לברך אדמה מזונות מתוך אין ברירה. נפקא מינה, אני אומר נפקא מינה, אדם היה לו אורז על השולחן, ולקח פרי האדמה, ולך עליו האדמה, אם כן הוא בעיה לו לאכול את האורז הזה, זה חובה יצאת. בישלמה, נאמר שהברכה היא מזונות, אז הוא לא פותר את האדמה, לא פותר את המזונות. להלכה נוהגים לברך על האורז, בין מלא, בין לא מלא, בין דיישה, בין אורז אחד אחד, ברכים עליו מזונות. הפת הזאת, קוראים לזה פת אורז, אז יש מי שאומר, אני קודם כל אגיד לכם שורה אחרונה, בחג, יש הזמן להגיד, יש מי שאומר על הפת אורז ברכים בורא מני מזונות.
יש מי שאומר על פת אורז הזאת, הפרחיות האלה, וכן זה בורא פרי אדמה. ויש מי שאומר על פת אורז, צריך לברך עליו ברכת ושקון, יהיה בדברו. שלוש דעות. מחרונים, רבנים מחרונים. ובשביל שלא יטעו, אז יש ספר של ברכות, כתב את, את השם של הפרחיות האלה בלועזית, שידעו, שלא יטעו. מי שאומר ברכת בורא פרי אדמה, הוא אומר כך, אורז מבושל, כתוב אם בשלו, זה לא מבושל, זה מפוצץ. מרגזים אותו את האורז הזה, מחממים אותו, מכנסים בו אש חזקה, וזה מפוצץ ונהיה אורז, ועד נדבקים חתיכות האורז אחד עם השני, אז זה לא מבושל, זה לא דרך בשלו, זה אדמה. השני אומר, מה אכפת לנו, איך אני מבשל אותו, אם זה, עם מים או בלי מים, אגב אתה יכול לאכול אותו. אז בכלל, על המזונות. ואם אנחנו אומרים, תפוחי אדמה, אתה ריסקת אותם, אתה לא רואה תפוח אדמה, אתה לא מברך עליו האדמה, אתה מברך עליו שהכל. אתה לוקח אבוקדו, שאתה יודע שזה נעשה בשביל ריסוק, אתה מרסק את זה לאחד הבעיות. תיקח פרחייה, תפתח אותה, תראה, מה תראה? תראה שם גלים גלים, תראה שם בועות, מה תראה? תראה אורז? לא תראה כלום. אז אם אתה לא רואה כלום, אז זו בעיה. לכן זה מברך שהכל. אז על כן, אז מה שם כותבי שם, אורז מלא, הם חושבים לסבך אותנו בזה, אבל למה הכי אורז זה, לא רואים לא אורז מלא ולא אורז שחסר, ועל כן, הטוב ביותר לברך על זה שהכל בכדי להתפטר מכל הספקות כולם. ואם ברך אדמה, יצא ידי חובה, ואם ברך מזונות יצא ידי חובה. למה? גם על פירה, ומדם לקח פירה וברך עליו בורא פרי אדמה, יצא ידי חובה. למה שדעת הרמב"ם ככה סובר שיצא בזה ידי חובה. אני רואה שאנחנו לא נספיק להמשיך את כל הדברים שאני רציתי להגיד, בלי נדר אולי בשבוע הבא, זה עוד יהיה לפני ט"ו בשבט. אז בלי נדר, אז נדבר על חיטה. חיטה זה הדבר הכי, הכי משובח. חיטה יש בעליה שהכל, יש עליה אדמה, יש עליה מזונות, יש עליה מוציא לחם מן הארץ. יש לה הרבה דינים עם החיטה הזאת, פעם ככה ופעם ככה. ויש חיטה, למשל ולמשל, צריך לשאול איך עשו את השלווה, איך לא עשו, דרך בלינדר אולי בשבוע הבא, וגם בלינדר בשבוע הבא נדבר על דיני קדימה בברכות, מה קודם ומה התחלה ומה הסוף. השבוע אנחנו נקרא בפרשה שאמר להם משה רבנו, ראו אני נותן לכם את השבת. מה זה ראו? ראו שהשם נותן לכם את השבת, מה הראייה הזאת? בזמן אבותינו, ביציאת מצרים, כל דבר ראו בחוש. שהשם שולט בשמיים ובארץ, ראו בחוש. למען תדע כי אני השם בקרב הארץ, ראו את זה בחוש. שהשם ברא שמיים וארץ וים, ראיתם בחוש בקריעת ים סוף. הכל ראו בחוש. באים שבת, יוצאים אנשים לחפש את המן. ולא מצאו. לא מצאו. אז אחרי זה, בא אומר משה רבנו, למה? יש לכם לחם פי שניים, אתם לא רואים? אתם לא רואים את המציאות של השבת בפועל? שכל השבוע כולו אתם מקבלים מנה אחת, ואתה פה אתה מקבל שתי מנות? כל השבוע כולו תשאיר למחר, וירם תורעים ויבאש? ועכשיו לא נבעד לכם ולא מסריח לכם? לא מתקלקל לכם? אתם לא רואים את השבת בצורה מוחשית? לא מרגישים את השבת? בגמרא כתוב, אם אדם היה הולך במדבר והתבלבל, לא יודע מתי שבת, הסופר שישה ימים ושבעה ימים, חלק בגמרא. אמר אחד רבים, אני לא יודע, לא מבין. איך אפשר להתבלבל? לא מרגיש הארת שבת? לא מרגיש נשמה של שבת בא לו? לא מרגיש שהוא אוכל פי שניים ואוכל בשבת? לא מרגיש? לא מרגיש? איך אדם יכול לבלבל לא שבת? אומר למשה רבנו, אתם לא צריכים לאותו ערב. ראו, אתם רואים בחוש את השבת. אתם רואים את זה בחוש. איך שלכם לחם כפול ולא מתקלקל, וכל הטעמי שאתם רוצים, יש בו. ראו אתם בחוש, איך אתם עוד מזלזלים בכבוד שבת. אחרי זה כתוב,
אחרי כל הדבר הזה, באים עוד לבקש אוכל. ישראל יוצאים ממצרים בלילה. מגרשים אותם. נשאר להם חתיכת מצה. בשר אסור לקחת, כתוב, צריכים לשרוף אותו. לא תותירו ממנו עד בוקר. נשאר חתיכת מצה, חתיכת מרור, מעט חרוסת נשאר להם. קצת. קשרו את זה, שמו את זה, שמו את זה על גבם, על הבגדים שלהם, על שכמם. יוצאים, משה, רעבים. רעבים. אומר, יש לכם עד מצות, תאכלו. אמרים להם, מצה יבשה כבר. יבשה. אומר רש"י, פתחו את זה, שמצה יבשה, טועמים טעם מן. מן. איך כתוב? כתוב, ואת המן אכלו 40 שנה, עד בעם אל עולת נושבת. אומר רש"י, 40 שנה? הלא רק בתדבב לחודש, ירבה להם המן, אלא השיריים האלה, נשאר להם 30 יום, ואכלו, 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 ונשאר להם. במה אתם צועקים? מה אתם עוד מבקשים? היו חלאל לערוך שולחן במדבר, זה הצעקות שלהם. היה לכם, מה אתם רוצים עוד? טוב, הביא להם את המן. אחר כך צועקים על מים. גם המים, מה שאלה מעט מים, שתו, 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 ונשאר להם. ויבוא עמלק וילחם מסיים ברפידים. רפוי ידיהם מן התורה. רפיתם ידיהם מהתורה שנקראת אש, דיברתם על המים ועל האוכל, אז כשרפים ידיהם, אז בא עמלק. עמלק זה שוט לעם ישראל חס וחלילה, אם בזמן שרפים ידיהם מן התורה, אם בזמן שהם לא מקיימים תורה ומצוות, אז עמלק בא. נגד עמלק, זה תפילה, זה אמונה בקדוש ברוך הוא. בכל דור ודור יש עמלקים, יש עמלקים כמו עמלקים ההם בדור ההוא, כולם מכשפים היו, כולם היו בעלי כשפים, בעלי מזלות, והיו רואים איך ללחם נגד עם ישראל. עכשיו בא עמלק, רואים עם ישראל יושבים בשקט בשלווה, בא עם עמלק, שמה הוא בא, שמה בא. טוב, מדרש שמי בא לקחת כסף, אבל בא ללחם עם עם ישראל, בא לקרר אותם מהמצוות. עומד משה רבנו מתפלל, הרים ידו מתפלל וגבר ישראל, ואיך ידיו שמשה עושות מלחמה, הם שוברות מלחמה. אלא בזמן שמסתכלים על בורא עולם, לא מסתכלים, אנחנו יש לנו נשק טילים, אין לנו טילים, יש לנו נשק אחר נגד טילים, אלינו, לא מדברים על זה, אמריקה תעזור, זה יעזור, אנחנו מסתכלים על בורא עולם. ברגע שמסתכלים על בורא עולם, אז זוכרים אותה תקופה שהיינו בחדר אטום, וכל העולם כולו פחד עלינו, ואנחנו פחדנו על עצמנו, וזרקו עלינו כמה טילים, והקדוש ברוך הוא צילנו מידם. והטילים באו על אחרים, עצרנו, עלינו לא באו, ועלינו תרחם. למה? נכנסו בחדר אטום, קראו תהילים, למדו תורה, חזרו בחדר תשובה, עכשיו, מעכשיו נתחיל תהילים, חזור תורה, נלמד עזוב בתשובה, וידינו כלפי מעלה, ועינינו לפני בורי עולם, לא צריכים משהו אחד בעולם. כולם אשר פיהם דיבר שווה, מינם עם השקר. כל זה להבהיל ולהפחיד עם ישראל. אנחנו אומר ריבונו של עולם, אנחנו רוצים וגבר ישראל, על כולם, על כולם, כל סוגי עמלקים שיש לך זה בגבר ישראל. וכתוב, כי יד על כס יא מלחמה להשם בעמלק, מדור דור, כי מחור מוחל דרך עמלק בתחת השמיים. ואז כתוב, ויבן משה מזבח ויקרא שמו השם נשיא. השם יעשה עמנו נשיא ונפלאות, ויבננו בית המקדש, ואז אנחנו נקריב קורבנות בעגלה ונקריב, ואמרו אמן.